שלום. בפרשת קורח, אחד הסימנים לכך שהבחירה היא באהרון, זה הסיפור עם המטה, שויצא פרח, ויצא ציץ, ויגמול שקדים, שמטה שהוא עשוי מעץ יבש, הוא מתחיה כולו וצומח ופורח. ולמה זה דווקא הסימן? יש בזה משהו עצום, שאם אנחנו מתבוננים בו, התפיסה שלנו לבית המקדש תשתדרג לגמרי. אנחנו קוראים בתפילה לבית מקדש בית חיינו. רחם על ציון כי היא בית חיינו. למה בית חיינו? כי במקום הזה הקדוש ברוך הוא נפח באדם הראשון נשמת חיים. והיא האדם לנפש חיה. אנחנו גם אומרים בתפילה שכי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. זה מקום שכולו שופע חיים. שופע חיים עד כדי כך שעל פי הלכה אסור לשום אדם שנטמע בטומאת מת להגיע לשם. זה מקום החיים, בית חיינו. ולכן כל דבר שמגיע לשם הוא חי. הגמרא אומרת שהיה שם גפן מזהב בבית המקדש, והגפן הייתה פורחת, לא נתפס. גפן זה דומם. כן, גפן זה דומם. אבל כשהיא מגיעה למקום שבו יש כל כך הרבה נוכחות אלוקית, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם ביום. אז כשאהרון נמצא במקום הנכון, והמקום הזה שורה בו שכינה, אז גם עץ יבש צומח. לכן הגמרא אומרת שבית המקדש נקרא בית יער הלבנון. למה נקרא בית יער הלבנון? כי כל עצי השיטים שהיו שם, שהיו עומדים בצורה של צמיחה, זאת אומרת, מה שהיה תחתית בעץ, תחתית עכשיו במשכן, ומה שלמעלה היה צמרת העץ הזו נמצא במקום הגבוה. למה? כי העצים האלה שהניחו אותם כעצים מוקצעים, חזרו לחיות, לצמוח, לפרוח. המקום היה נראה מצד אחד כמו בית, מצד שני כמו הגינה הכי יפה בעולם. כן, עד שמנשה העמיד צלם בהיכל ויבש חציר, נבל ציץ, הכל התייבש, הפך להיות בית כמו, סתם, כמו כל בית רגיל. וזה עתיד לחזור. אז כשאתם מדמים בנפשכם את בית המקדש, תדמו למקום הכי חי שיש. גם אם אדם מגיע לשם, חלילה, מת, עייף, מיואש, מדוכה, כבוי, כשהוא מגיע לשם, הוא חוזר לחיים. הוא חוזר לחיים. רשעים שבחייהם קוראים מתים, הופכים לצדיקים שבמיתתם קוראים חיים. זה בית מקדש, ולכן זה הדימוי. כשבאים קורח ועדתו ומנסים להתקרב אל הקודש, אז או נבלעים או נשרפים, כי הם לא מתאימים. בבית המקדש, אם אדם זוכה, יש שפע של חיים. לכן כהן גדול ביום כיפור, כשיוצא מקודש הקודשים, מתפלל שלא תפיל אישה פרי בטנה. ואחד מעשרה ניסים, שלא יפילה אישה מריח בשר הקודש לעולם. כי המקום הוא חיים. מקום הוא חיים. גם יחזקאל כתוב שיוצא נחל בית קודשי הקודשים, והוא הופך להיות נהר גדול, והוא מצמיח עצים, בשונה מעצים רגילים שנותנים פרי פעם בשנה, לחודשיו יבקר. כל חודש הוא עושה ביקורים. ומישהו חולה, הוא אוכל את העלה שלו, הוא מתרפא. כי יש שפע ענק של חיות, ולכן הרו אליו כל הגויים. כי זה שורש החיים מתגלה. כן, לצערנו, הפך ממה שקורה כשנמצאים שם הישמעאלים, שהם זורקים אבנים, והם כועסים, והם רבים, הם משחקים כדורגל, הם לא קולטים את שורש החיים. הם לא קולטים את הגודל הברכה. יהי רצון במהרה בימינו אמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.